זה בא, והנה ההזדמנות, ושאר עצמי! קצת מבולבל הערב הזה, וגיא לוי קצת שמח, כי 2-1 לטובתו, ביתר 2 קש 1. אין הכדור הנגיחה, הכדור הרוחבי הזה שמכניס כאן חנן ממן, הוא כדור טוב ומזכיר את השער של צ'לסי. עדן עזר הכניס כדור רוחב לרמי, כאן הכדור רוחב הזה הוא כדור שקשה להגנה, הגלישה של שיר צדק, תראה, הוא דופק את היד בדשא עוד לפני שהכדור חודר פנימה מהעצבים. שער עצמי, כדור טוב וחכם של פררה, כי הכדור הקשתי הזה מעבר להגנה, הוא כדור שיוצר בעיה בחלק האחורי, וזה מה שקרה. איזה שיר דיכאוני עבור שיר צדק.